שלום לחבר הכנסת אלי כהן מהליכוד, ברוך הבא אלינו. השתתפת אתמול בנאום זלנסקי, אני מניח. מה דעתך על ההשוואה שלו לשואה? קודם כל, ההשוואה הזאת כמובן הייתה מיותרת ולא במקומה, אבל ההתרשמות העיקרית שלי הייתה שבנט, שזנח את כל המאמצים בהסכם הגרעין ופעל בסוגיית התיווך של רוסיה ואוקראינה, הנאום של זלנסקי הוכיח לי שבנט נכשל בשתי החזיתות. זה הוכיח לנו את הדבר הבא. שבנט התערב במקום שלא משרת את האינטרס של מדינת ישראל. מדינת ישראל צריכה להיות יותר לסייע, אולי קצת סיוע צבאי לדעתך? קודם כל, למדינת ישראל יש אינטרסים הרבה יותר מורכבים מכל מדינות אירופה. בוא לא נשכח אחד שתכלס, מי שנמצא בגבול הצפוני שלנו, זאת לא סוריה, אלא זה רוסיה עצמה, שהיא דה פקטו שולטת שם במדינה. כמובן שיש מאות אלפי יהודים שנמצאים בשתי המדינות, ואני רוצה לומר לך שמדינת ישראל מסייעת הרבה יותר ממרבית מדינות אירופה. אתה יודע, באירופה יש 700 מיליון תושבים, יש כ-2 מיליון פליטים. כלומר, ישראל באופן יחסי צריכה לקלוט בערך 17-18 אלף פליטים. אם אתה לוקח בחשבון את זכאי חוק השבות שהם יהודים, שלגביהם אין שום הגבלה, אנחנו קולטים הרבה יותר. ואני כל הזמן רואה את השמאל בהלקאה עצמית, שבא ומדבר ומה עושים ומה נותנים באירופה. אם באירופה נותנים להם כל כך הרבה, אז למה הם באים לכאן? ובכל זאת, ראשי המדינה לא כל כך מגנים את רוסיה, למרות שכפי שנראה, אתה יודע, הם תוקפים את אוקראינה בלי איזושהי הצדקה. אתה רוצה עוד יותר גינוי ישראלי לתוקפנות הזאת? קודם כל, אחד, אף אחד מאיתנו, אני חושב שלא שבע רצון מאותה פעולה שתוקפים את אוקראינה, שתוקפים חפים מפשע, שנהרגים נשים, ילדים ואנשים בכלל, אז כמובן שאנחנו נגד אותה מלחמה. ולכן יש סיוע הומניטרי מאוד משמעותי במדינת ישראל, עם ציוד, עם הקמת בתי חולים, עם קליטת פליטים. ולכן, כשאני מסתכל, מדינת ישראל קולטת הרבה יותר ממדינות מערב אירופה, מבריטניה, מצרפת, מספרד, קל וחומר מארצות הברית. ואני שם לב שיש כאלה שגורמים בשמאל, שכל הזמן רוצים לבוא ולהיות, להלקות את מדינת ישראל, להוציא את דיבת הרעה. ולשאלתם, כן, אנחנו, יש להם אגב כאן אג'נדה, והאג'נדה שלהם, ללא קשר למקרה הספציפי הזה, הם רוצים את מדינת כל אזרחיה. ואנחנו אומרים בצורה מפורשת, מדינה יהודית ודמוקרטית נקודה. דיברת קודם על הסכם הגרעין, כשר המודיעין לשעבר מניח שהיית שותף באילו החלטות. מה מדאיג אותך בהסכם המסתמן? קודם כל, ההסכם המסתמן הוא פשוט כניעה, גם של ארצות הברית. אנחנו רואים שגם בנט ולפיד לא החמיצו כל טעות לעשות. אני הייתי מצפה עכשיו לראות את בנט, לראות את לפיד, נמצאים בלונדון, בוושינגטון, בברלין, בפריז, באים ומדברים כנגד הסכם הגרעין. אני תראה כאן באופן אבסורדי, בא המערב והולך כנגד האוליגרכים מרוסיה, מחפש להחרים להם יכטות ואחוזות, אבל מן הצד השני, אותו מערב רוצה להסיר את הסנקציות מעל איראן, כשאתה מסיר את הסנקציות מעל איראן, יש לאיראן יותר כסף, ויש יותר כסף לחמאס, לג'יהאד ולחיזבאללה. כלומר, לוקחים אותו אוליגרך את היכטה, בסדר או לא בסדר, אוקיי, אבל מצד שני, מזרימים מיליארדי הדולרים לכל ארגוני הטרור. אנחנו רואים כאן צביעות של העולם המערבי, וכולנו זוכרים את המשפט שנילא לזה כדי מסכת אבות, אם אין אני לי מי לי. אבל אני אומר דבר אחד, אני מאוד מודאג מזה שבנט מוביל את הקבינט, הייתי איתו בקבינט, בנט הוא ילדותי, ושאני רואה שיחד איתו נמצאים גם ניצן הורוביץ ורב מיכאלי ויאיר לפיד, בהחלט יש סיבה לדאגה. אבל אתה אומר היום בנט בריאיון, הוא אומר, ההסכם הזה לא שונה מההסכם של 2015, הסכם שבאמת אתם תחת ימין נתניהו, אז מה הייתם עושים אחרת באמת במקרה הזה? קודם כל, ההסכם הזה אחד הוא הרבה פחות טוב מזה שהיה. שתיים, היו הצטברויות של דברים במהלך השנים, וזה המשך הזרמת כספים מאוד משמעותית על ידי איראן לאותם ארגוני טרור. וראינו את בנט בשביל לקבל תמונה עם ביידן, בפגישה הראשונה שלו איתו בבית הלבן, מבטיח לו ואומר לו, אנחנו לצורך העניין לא נפעל בזירה הדיפלומטית. מה זאת אומרת? הרי בסופו של דבר מול איראן יש לך שתי אפשרויות לפעול, באופן הדיפלומטי ובאופן הביטחוני בפעולה צבאית. ואחרי הכישלון שלהם בזירה הדיפלומטית. טס אבל לפגש עם, בהודו עם מודי, הוא היה ברוסיה עם פוטין. אני הייתי מצפה בכל נאום, גם של בנט, גם של לפיד וגם של גנץ, לבוא ולדבר
על הסכנות שתמונות בהסכם הגרעין עם איראן. והנה לך את הדבר הבא. ההסכם הזה יקנה שקט בדווח הקצר, יוביל למלחמה בדווח הבינוני הארוך, למלחמה אזורית משמעותית מאוד, מכיוון שמדינת ישראל לא תוכל לאפשר לאיראן להשיג נשק גרעיני. ולמעשה החולשה של בנט באה לידי ביטוי בכך שאפילו בארצות הברית אף אחד לא סופר אותו. גם בסוגיית משמרות המהפכה ובכל נקודה אחרת. אתה מדבר על, נקרא לזה, הסכנות הביטחוניות, כלשונך, שיש בממשלה הזאת. בכל זאת, בסוגיה אחת ביטחונית, באתם בחוק האזרחות, בזכות שיתוף פעולה של רוטמן עם שקט, ועזרתם לקואליציה. מה דעתך על השיתוף פעולה הדוק הזה עם שקט? קודם כל, בואו נעביר את הדבר הבא. אלמלא האופוזיציה, אלמלא הימין, אלמלא הליכוד, אלמלא ימינה, סליחה, לא ימינה, הציונות הדתית, החוק הזה לא היה עובר. וצריך לזכור שהקואליציה הזאת של בנט ושקד ולפיד וגנץ, אבס ומיכאלי, לא הייתה מסוגלת להעביר את חוק האזרחות. אז תמשיכו לעזור להם. ואני אומר לך, קואליציה שלא מסוגלת להעביר את חוק האזרחות ולשמור על מדינת ישראל כמדינה יהודית, אין לה זכות קיום לקואליציה כזאת. אז למה? ובקואליציה הזאת, בפעם הראשונה מקום המדינה, ישנם 11 חברי כנסת שרואים במדינת ישראל כמדינת כלל אזרחיה, ולא כמדינה יהודית ודמוקרטית. 4 של רע"מ, 6 של מרץ, והיא בסתם מרנה. ולכן ראיתי אותם חוגגים לאחר סיום המושב, שהצליחו לבוא ולהעביר את החוק. הם לא הצליחו להעביר את החוק. אנחנו היינו שם. למה עזרתם אז בעצם? כי אנחנו פעלנו מתוך אחריות לשמירת אופייה של מדינת ישראל. אני יכול לומר לך שגם בנט, זה כבר לא מעניין אותו, בנט רצה שיהיה רשום לו בקורות חיים שהוא ראש ממשלה, ולא נראה לי שאכפת לו מעבר לזה. אבל גם כל האחרים צריכים לדעת שהישיבה שלהם בממשלה הזאת, עם גורמים אנטי-ציונים, עם תומכי חמאס, זה כתם שיש עליהם שלא יהיה ניתן למחוק אותו. בנושא אחר, בימיך כשר פעלת לפתיחת שוק, הורדת יוקר מחיה. אנחנו רואים היום את שר האוצר ליברמן מוביל למהלכים דומים, רפורמה בחקלאות. אתה יכול להגיד לו מילה טובה בנושא הזה? רפורמה בחקלאות. קודם כל, מי שהצית את כל גל ההתייקרויות האחרון היה ליברמן, הייתה הממשלה עצמה. אנחנו מדברים על העלאת מחיר החשמל, המים, הגז לבישול, הארנונה, אפילו את מחירי התרופות אלו. כלומר, מי שיצר את העלאת המחירים הגדולה ביותר של המוצרים הכי בסיסיים, הייתה הממשלה עצמה. ולכן אנחנו רואים עם טיפולים קוסמטיים, זה לא באמת מעניין אותם הורדת יוקר המחיה. תראה מה קורה במחירי הדירות. הם 9 חודשים לא עושים שום פעולה בנושא הזה. כל היום הם מתעסקים אך ורק בחוקים פוליטיים ופופוליסטיים של הגבלת כהונה, של כתב אישום, של פיצול הליכוד וכן הלאה. אתה ראית אותם נלחמים במונופול אחד, אפילו לא מונופול אחד, על מי? לבוא ולפגוע בחקלאים. אגב, יש שיטה, תפתח את השוק, אבל תיתן סבסוד לחקלאים כפי שקיים באירופה, זה המצב. אבל איפה המלחמה בכל אותם מונופולים ויבואנים בלעדים? את זה אני לא ראיתי. בתקופתנו מחירי הדיור ב4 שנים ירדו ב2% ונתנו 110 אלף דירות במחיר למשתכן בהנחה של 30%. אתה רואה אותם נמצאים שם? לא עושים, לא קיימים. יש הגרלות בהם האחרונים. התחיל ביום האחרון באמת הגרלה אחרי 9 חודשים. הגרלה של 10,000 דירות זה באמת לעג לרש שיוציאו 10,000 דירות בממוצע בשנה. זה באמת לא הפתרון. אתה באמת, יש לך באמת המון ביקורת על הממשלה כפי שניתן לראות, אבל הממשלה בינתיים יציבה, ממשיכה, פועלת. יש לכם תוכנית בעצם להפיל אותה? אני אומר לך שאני יותר אופטימי מבעבר, שכן יהיה אפשר לבוא ולהפיל את הממשלה הזאת. אני אומר לך שכל אלה שמגדירים את עצמם כגורמי ימין, שנתה מתהפכת עליהם בלילה. שהם רואים איך הם מוכרים את הנגב, איך הם מבטלים את הנטיות של קק"ל, איך הם פוגעים בזהות היהודית של המדינה. אתם מנסים להדיע אותם? איך פתאום השיח של מדינה פלסטינית, כן. יש כמה גורמים שאנחנו נמצאים איתם בקשר. מי למשל, אתה רואה אותו כפוטנציאל הפעדה למשל, ניר אורבך? אני אומר לך שישנם מספר כאלה, שגם אני נמצא בקשר, גם אחרים נמצאים איתם בקשר, ועצם זה שהם מתלבטים, אומר שהממשלה הזאת לטעמי קרובה יותר מתמיד לסיום חייה. מה ששיחק לידיהם, אחד זה מלחמת רוסיה-אוקראינה, שקצת הסיטה את הפוקוס מהסוגיה הפוליטית, הפגרה שאנחנו נמצאים בה עד לאחר הפסח, אבל אני מעריך שעד מרץ 23, שזה המועד האחרון לאישור התקציב הבא, הממשלה הזאת, אני מאמין ויעשה ככל יכולתי
שלא תשרוד, כי מדובר בממשלה גם מסוכנת מבחינה ביטחונית, עם רפיסות מאוד גדולה מול המעצמות ולמול איראן, חלשה מאוד מדינית. אתה יודע, אני קורא לבנט קבלן לעבודות גמורות. אתה לא ראית מהם שום בשורה חדשה, ובצד הכלכלי אתה רואה ממשלה חסרת חמלה, שלא באמת נלחמת במונופולים, לא עוזרת לעסקים. אתה יודע, אני אפילו חייב לומר לך משהו. אפילו שכר מינימום, שהיה סיכום להעלות אותו ב-100 שקלים, למרות שמגיע לאנשים יותר, גם את זה הם לא עשו. שתבין, העיקר הם חגגו את סיום המושב. דיברת על אנשים שאתם במגעים, הליכודניקים האלה שעבר, אתה רואה אותם חוזרים, זאב אלקין, שרן השכל? תראה, אנחנו צריכים אצבע אחת. ברגע שיש אצבע אחת שתעבור, הקואליציה והאופוזיציה יהיו שוות, שווים 60 לכל אחד, ואז למעשה הממשלה לא תוכל לתפקד ותתפרק מאליה. ולכן אנחנו בהחלט בודקים את אותו אחד, שיוכל, אני אומר לך, קודם כל לעשות את הדבר הנכון עבור המדינה, וגם להציל את כבודו האבוד. מכיוון שמי שלא יעשה את זה, גם בגד בערכים שלו, וגם יגורש מן העיר, משמעות היא בסבירות מאוד גבוהה, לא ייבחר לכנסת הבאה. בנושא אחר, מתי לפי דעתך צריך להאריך פריימריז בליכוד? כבר המון זמן שזה לא קרה. קודם כל, אני ועידה צפויה להיות בדצמבר השנה, במידה ולא יהיה בחירות, שם יבחרו את המוסדות של הליכוד. פריימריז לראשות הרשימה, לדעתי צריך לעשות את זה ביחד עם הוועידה. ופריימריז לחברי הכנסת יהיו חודשיים לפני בחירות, כפי שזה קורה תמיד, ואני מקווה שזה יקרה אפילו השנה. אתה רואה פה אפשרות אולי להפיל את הממשלה, מאיזשהם פריימריז לראשות התנועה, איזשהו רענון? אני חושב שזה דווקא אולי יחזק אותה, מכיוון שאני להערכתי נתניהו הוא זה שינצח, וכולנו יודעים שנתניהו זה דבק מאוד גדול עבור הקואליציה הזאת, והקואליציה הזאת, השנאה שלה לביבי, מבחינתה הייתה חשובה יותר מאשר טובת המדינה. אני רוצה לסיום לשאול אותך, שותפות שלך לשעבר בכולנו היום מחזיקות בתפקידים בכירים בקואליציה הזאת, יפעת שאשא ביטון, בן ארי, אתה נמצא בקשר איתם, עוד יש איזשהם דיבורים? עם מירב הייתי קצת בקשר, בגלל שאנחנו מטפלים בנושא של איחוד האמירויות, אז אני רואה אותה לפעמים. יש מחשבה אולי אם עשו את המהלך הנכון, נמצאות בעמדה משפיעה או עושות צעדים חשובים? מה שצריך לראות זה עם האידיאולוגיה, זה עם הערכים. אני אומר לך שאנחנו נמצאים באופוזיציה, אבל אני יודע ששמרתי על הערכים של הימין, על הדרך, על האידיאולוגיה. אני לא מוטרד. יש לנו עתיד גדול. אז מה הם הלכו בשביל הכיסא? מה? תראה, אולי זאת האמונה שלהם, אולי זאת הדרך שלהם. הליכוד יחזור, והליכוד יחזור בגדול. להחתים, היום מתקיימות היום בחירות, הליכוד היה מביא 40 מנדטים יותר. אתה יודע, אני נמצא בציבור, אני נמצא בשטח. הליכוד זה מפלגה של העם. אני רואה את הזעם הציבורי שיש. אתה יודע, אני אמרתי לבנט, אתה מפחד משלושה דברים. אחד, ממנסור אבס, כי כל דבר אתה צריך להתחשב בו. שתיים, מבחירות כי אתה תמחק. והדבר השישי, אתה מפחד להסתובב בציבור. 9 חודשים, בנט לא יצא לאף עיר בישראל. אנחנו מדינה דמוקרטית, ריבון העולמים. למה הוא לא יצא? כי הוא יודע שזעם ציבורי גדול כלפיו. אתה יודע, אני גם היינו בקריאת המגילה לפני שבוע, ושאמר החזן שלנו, ותעבור ממשלת זדון מן הארץ, אם היית שומע, תאמן, לדעתי שמעו אותו באמת בכל הרחובות. ולכן אני שלם בדרך שאני הולך בה, זאת הדרך האידיאולוגית, מה שראשון לנו זה האידיאולוגיה ולא התפקיד. נסיים עם זה, חבר הכנסת אלי כהן, תודה רבה שבאת אלינו. תודה.